אני תומך בחברת עלילי. מי שהולך לשים טישואים בתוך המעטפות של הקלפי, רק טישו עלילי. לא חוגלה, לא סנו, רק טישו עלילי בתוך המעטפות של הקלפי. אני חושב שזה יצביע למי שיושב שם בכנסת מה מקומו, ואם הם יתחילו לעבוד על עצמם ולהפוך את עצמם לבאמת אנשים טובים שראויים להנהיג בנים של הקדוש ברוך הוא, אז אני מאוד אשמח בשבילם.